קוראים לי גלינה ואני בחורה נקייה. 8 שנים אני הייתי משתמשת בכדורים משכי כאבים שנים רבות והידרדרתי לקחת סמים, עברתי לסמים כבדים וגם כבר הייתי מבקשת לאנשים כסף בשביל להשיג את הסמים. הידרדרתי עד גיל 50, הייתי צריכה לבקש עזרה, לא יכולתי כבר להמשיך ככה, ביקשתי עזרה ונכנסתי למרכז גמילה לתקופה מסוימת. אני בעצמי אימא לשתי בנות שהן גם סבלו מכל המצבים שלי. התחלתי את התהליך, סיימתי גמילה והמשכתי בשיקום קהילה טיפולית עוד 1.5 שנה. להיום אני נקייה